ובני ירושלים, ובני ירושלים, עיר הקודש. טוב, אחיי ורעיי, בני הישיבה הקדושים והטהורים. לא יודע מה לדבר. אתחיל לדבר על הצער של תשעה באב. מי אמר שיהיה? אולי לא יהיה. לא לדבר, אם על הרב תהיה ריאלי. יהיה. סתם שיהיה. מה, אתה כל כך רציני? משיח, יש לו קימה קימה. עם הנצח, כידוע לכם, לא מפחד בדרך ארוכה. אולי אפילו הוא רוצה אותה. למה לא? הוא נורא אוהב להשתפק לבית המקדש. הוא מוכן לא לפחד בדרך קצרה. זה השאלה, הוא מוכן לא לפחד בדרך קצרה. די נחמד לו ככה לשבת בתיקון חצות. יש אפילו, יש היום מוכרים במחיר מוזל סק. סק ואפר, מוכרים במחיר מוזל. גם קרית מיוחדת לתיקון חצות, אם אתה רוצה, נארגן לך. גם שקיות לדמעות, יש כאלה. משהו משוכלל. סליחה שאני צוחק, כן. אני אגיד לכם, אתם יודעים, יש שאלה כזאת שואלים. זו שאלה מפורסמת כזאת. כבוד הרב, בימינו. אני אפילו זוכר שפעם אחת הייתי מה זה נבוך, לשנה אחת. מיד אחרי ששת הימים, תפוס אותי איזה בחור, אני אפילו זוכר את המקום ואת הרגע. אומר לי, שמעת על החרדים האלה במאה שערים? לא יאומן. הם מפנה צמים בתשעה באב. איזה אנשים האלה. מה זה לצום לי ש... גר, חלש, מחולי אופליים, גמרנו. אני... לא נעים לי להגיד לך, אני לא יודע אם אני איתו עם החרדים האלה שבקיר במאה שערים. איפה אני? אז ככה, אני זוכר ככה, נכנסתי בלחישה הביתה, לא יודעים אפילו לשאול את אבא שלי, אנחנו נצום השנה או לא נצום השנה? לא ידעתי, תהיה ילד, תסלחו לי. ילד בן 10, סופק בעניין. עשיתי ככה לחוש מה קורה בבית, יהיה או לא יהיה? מסתבר שיהיה. אני כל פעם, כל שנה שאומרים, יש דעה שאומרת שצריך לפנות את הנוסח בנחם. יש שם איזה נוסח, יש פה איזה סידור, שאני אראה לכם כמה הנוסח של נחם הוא גלותי. לא רלוונטי, הנה, יש שם פה. ממש לא לעניין. כאילו, מה אתם תקועים בגלות? איך אתה יכול לומר נוסח שכתוב בו, הנה. ואת העיר החרבה והבזויה והשוממה מבלי בניה היא יושבת וראשה חפוי כישה הקרה שלא ילדה ויבלעוה לגיונים וירשוה ויתלו את עמך ישראל לחרב ויהרגו בזאת לא חסידי עליון על כן ציון במרר תבכה וירושלים תיתן קולה ליבי ליבי על חלליהם מאי מאי לרוגעיהם איך אתה יכול לומר דבר כזה? מבלי בניה יושבת. רחמונס, מה אתה משקר? 560 אלף יהודים גרים בירושלים. למעלה מחצי מיליון. איך אתה יכול דבר כזה? מה, תשנה? תעשה מחלוקת בתשעה באב ובית כנסת. מה שנקרא, מצווה בשעתה. כן. הכי מתאים, תשעה באב. אבל זה לא, מה, רק פה אתם חושבים שזה בעיה. מה, תיקון חצות הולך יותר טוב? גם תיקון חצות לא רץ בקלות. רוצים לשמוע קצת על תיקון חצות? כי אתה אבינו, אברהם לא ידענו, ישראל לא הכירנו, אתה אדוני אבינו, גואלנו ועולם שמך, למה תטענו אדוני מדרכיך, תקשיח ליבנו מיראתך?
זה המצב. מטעה אותנו מדרכיו, מקשיח את ליבנו מיראתו, או שאנחנו בדור שהוא שופך עלינו מים טהורים. אל תקצוף אדוני עד מאוד, ואל לעד תזכור אבון, אין אבטנה עמך כולנו, השם קוצף עלינו עד מאוד. איך אפשר לומר דבר כזה? הרי קודשך היו מדבר, ציון מדבר הייתה, ירושלים שממה, מישהו פה היה פה מפקק בירושלים בזמן האחרון. אתה יכול להגיד ירושלים שממה? פקקים אחי, פקקים. חצי שעה לוקח מהכותל עד קריית משה. בבוקר וזה, לנץ, אם אתה נוסע, זה 10 דקות. אבל החוזר, חצי שעה. אתם יודעים איפה זה פתוח? אם אתה נוסע דרך... הערבים, שם אתה חוזר ב8, רק כולם עוד ישנים. הם לא קמים בנץ. איך אתה יכול לומר? איך אתה יכול לומר דבר כזה? זה קשה. גם לפני כן יש כמה פסוקים שקשה לומר אותם. כן? ממנו בכסף שתינו, אצלנו במחיר יבואו. ישראל כידוע לכם מייצאת נפט וגז לעולם, לאירופה, למצרים. פעם היינו קונים. שלום הרב רן. אני מקשה קושיות על התפילה. את כל הכאב בטן שלי אני שם פה על השולחן. יגענו ולא נחלנו. בנפשנו נביא לחמנו מפני חרב המדבר. אורנו כתנור נחמר ומפני זה לעפות רעב. אתם יודעים כמה מכונים יש ל... מכונים להרזיה יש בישראל? הרי עושים איזה כסף הכי טוב. איך אתה יכול לומר? אורנו כתנור נחמר מפני זה לעפות רעב? נשים בציון עינו בתונות ברי יהודה, שרים בידם נטלו, פני זקנים במדרו. בחורים תכון נשאו, נערים בעץ קשלו. זקנים משער שבתו. 156,000 בחורי ישיבה בישראל. בחורים מנגינתם, מי שכתב את זה, היה צריך לבוא לפה להלל. לשמוע הלל. שבת משרוס ליבנו, נהפך לאבל מחולנו, נפלה עטרת ראשנו, אוי נעלנו כחתן. זה פסוקים ש... איך אומרים? ברוך השם שאנחנו מסתבכים איתם, כן? אבל לפני 70 שנה זה היה במקום. אני לא יודע אם ראיתם פעם, הייתי פעם ביד ושם, וראיתי תמונות איך... שרים בידם נטלו. אתם יודעים שזה היה העונש החביב על הנאצים. אתם לא ראיתם את זה אף פעם. גם אני אף פעם לא ראיתי את זה, אבל הייתי ביד ושם, ראיתי את זה. שאלו לו, איך אתה חושב, שרים בידם נתלו? אדם חושב שתופסים את שני הידיים למעלה, קושרים אותם, וככה הוא תלוי, מתנדד לו על העץ, נכון? חי וסובל, אבל לא, לא נכון. שתדעו לכל הפחות מה מדובר. שרים בידם נתלו, אז תופסים את שתי הידיים ככה אחורה, כן? קושרים אותם, ועם זה מרמים את הבן אדם, זה הרבה יותר כואב. מה, אתם בטוחים שהבאת את זה ככה, שאלה פצעת, יש לי תשובה עוד יותר פצעת, אה? אין לי תשובה. אין לי תשובה. אני אומר את זה, אני אומר את זה. כואב לי הבטן, כואב לי הבטן. מכיר מי שלא אומר, מכיר חלק מרבותיי שחלק מהפסוקים לא אומרים. אני אומר. אני אומר ואני... אני מכוון, מה? אם זה, אם לפני 70 שנה תלו שרים בידן, למה שאני לא אוהב כזה עכשיו? עדיין יש חלק מהנאצים שמתגעגעים לימים האלה. יש אנשים בעולם שעוד חולמים על זה. במלחמת יום כיפור, כשהסורים כבשו את הרמה, זה מה שהם עשו. חיילים. זה מה שהם עשו.
מבחינתם, אם זה תלוי בהם, כל מה שכתוב פה ועוד יותר. נתנו את נבלת עבדיך מאכל לפה שמיים, וסך עשדיך לחי תו ארץ. אבל זה ברור לי לחלוטין שצריכים איזו מילה מתקנת. אז אתם יודעים, מצאתי פעם סידור, לא יודע, הייתי בשבוע, נתנו לי סידור להתפלל, אז אני ככה מתחיל להתפלל, אז לא כמו פה, בסידור פה, פה בסידור כתוב, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי ומחמודי. שם היה כתוב, יהי רצון שאוהב כל אחד ואחד מישראל. יותר קל קצת, אה? אבל פה כתוב, הרי אני אוהב. אז מה עושים? ברור לי, אני לא יודע, אני לא אומר מה אתם תעשו. אני ביניכם משתדל לכוון על, כשאתה אומר לכם, מבלי בניה יושבת, אני מדבר על אבו דיס ועל כל השכונות האלה ש... עטור, כל השכונות שלא נותנים ליהודים לשבת. שם אתה הולך שם, כל מה שכתוב פה יתקיים בך. אם היה סיפק בידם, זה מה שהם היו עושים. יש עדיין עמה על עמה, כמה עמות על עמות, של חורבן בירושלים, ששם זה עדיין קיים. יש, אבל מסופרים שבתקופת הארי הקדוש בצפת, בקינות של תשעה באב, לא היו אומרים את הפסוק וסוד תורה, היש מוציא לאורה? למה לא אמרו? הוא אומר, הרי פה יש. איך תגיד דבר כזה? אז בקינות של תשעה באב יש את הפסוק הזה, מהפיוט הזה, מהקינה הזאת, הורידו אותו. שמו אותו בסוגריים. תרצה, תגיד, לא תרצה, לא תגיד. אז באמת, בקינות אתה יכול... קינות זה לא קריאת שמע. קינות זה לא קריאת שמע. אתה יכול להוסיף, אתה יכול להוריד. אתה יכול להגיד מה שמתאים לך. יש לך עוד מה לקונן? תוסיף. אני ראיתי מישהו עושה קינה לגוש קטיף. שכידוע לך מיטה בית ישראל, יש קינה לגירוש ספרד. יש קינות על פרעות תח ותת. יש קינות על מה שהיה בשריפת התלמוד. אדם צריך לומר את, את הכאב שלו האמיתי. זה לא מספיק שאתה בפיו ובשפתיו כיבדני וליבו ריחק ממני. את הקינות צריך לומר אותם, בוא נאמר ככה, קינות, כל העניין שלהם, זה איך אתה אומר אותם. זה לא קריאת שמע שאתה אומר, גם שם צריך בכוונת הלב. זה ממש כל עניינם, זה רק הדמעות והצער. יש לך מה להודות, שמור את זה ליום העצמאות. יש לך מה להתפלל? יש. מה, יש הרבה מה להתפלל. חסר לך פה מה להתפלל? או-הו. או-הו. מי שהיה בגוש קטיף יודע שיש לו מה להתפלל. מישהו שומע את הפסיקות של בית המשפט העליון, הגבוה, הצודק והניסה. יודע שיש על מה להתפלל? מישהו שרואה את צנת הלהטבים, יודע שיש על מה להתפלל.